Ora stavo per il video. החוק שלא אני אעשה את כל המהלך, הוא לוקח גל, עד שהוא לוקח גל אני אביא את זה, זה קצת תהיה דקה כזה. עכשיו אני, אתה יודע, משעמם שהוא עובר את הגלים, אני יכול מצטען לעבור פה על החוף ולראות חוף בת ים, שידעו שזה חוף בת ים, אתה מבין? פה אני הולך על האנשים. איפה הסלע? הסלע, תראה את הסלע. אתה תסתכל אתה על הסלע. תראה את הסלע. אני מראה לך את הסלע? הוא מראה לך? אתה רואה? תראה איך אנחנו רואים אותו. סלע אדום. תראה מה זה. גיבית לי את המצלמה. אה? גיבית את המצלמה. כן, כי אני פה אז הוא מכוון. עכשיו פתח. כן, יפה. יפה. עכשיו אני עומד, אתה מבין? עכשיו אני לוקח אותו, והולך לחזרה לפה, והולך עליו. הוא יתפוס גל עכשיו, לא? כן, כן. איזה גל, איזה הר מגיע לו. עזוב, אחר כך.